みなさん、こんにちは。イラです。よろしくお願いします。ערכת ממתק ממתק חדשה, חדשה לגמרי, של פודינג. נכין פודינג. ביפן אוהבים פודינג, אז עשו ערכת ממתק. אז חברת קראשיה של פופין קוקין, זה סדרה כזאת של כל מיני ערכות ממתק. וככה נראית הקופסה. היא נראית מדהימה, נכון? ככה זה נראה מאחורה, מהצד. ככה זה נראה מאחורה. אז שואלים אותי הרבה, איך אני יודעת לך להכין את זה? אני פשוט כבר למדתי, אני כבר הבנתי את הראיות, וזהו, וגם אני רואה לפי התמונות. וככה נראה מהצד, ובוא נפתח. אוקיי, אז בוא נגזור את זה בזהירות, כי אנחנו נצטרך את הצלחת היפה הזאת. זה מה שיצא מתוך הקופסה, בוא נראה לכם אחד אחד מה יש בפנים. דבר ראשון שיצא המגש של הרבובים וכל מיני שבלונות שאנחנו הולכים להכין. אוקיי, יצא לנו 5 שקיות אבקה, יש לי פה מיקן, צ'רי, הסירופ של הפודינג, הפודינג עצמו, ועוד איזה משהו, נראה לי זה הקצפת, אם אני לא טועה. יצאו לי סוכריות צבעוניות ווואפל קטן. דבר הראשון שעושים, גוזרים את המגש. גזרתי את המגש. אוקיי, שופכים מים עד הקו. ושופכים את כל האבקה לתוך המים. ומערבבים היטב. היטב, היטב. אוקיי, חברים, אז הפכתי את המגש, שמתי את השקית, ועכשיו אני צריכה לשים, זה לא משולש, זה מלבן של מים. זה הכוס המדידה שלי, רק שתדעו. ומערבבים היטב היטב עם הכפית שהגיעה. הרבבתי את הכל, כמו שאתם רואים, הרבבתי את הכל, ואני פשוט סוגרת את זה. לוקחת את זה. אני פשוט עושה את התנועה הזאת, גוררת את כל מה שיש בפנים יותר למטה. ומקפלת. ושמה את זה בצד בינתיים. הדבר הראשון נעשה מיקן! מי שראה את עברה פנית פרק הראשון יודע מה זה מיקן. אז בוא נשפוך את השקית. לתוך המלבן פה. וכוס אחת של מים, ומערבבים היטב. אוקיי, הרבבתי את הכל, ואז אני שמה בתוך הגומות האלה. ואני עושה אותו דבר עם הדובדבן. אז סיימתי עם הדובדבן וסיימתי עם הקלמנטינות ועכשיו פשוט צריך לחכות, לא צריך להכניס שום דבר למקרר. אוקיי, חברים, אז הנה הפודינג, הוא התקשה וגם הפירות. אז אני קצת חותכת את הצדדים שיהיה קל להוציא את זה. אני מקווה שיהיה קל להוציא את זה ואני מקווה שזה יצא יפה. אז בהצלחה. הפירות שלי מוכנים, הפודינג מוכן. בוא נתחיל לקשט. הנה הפודינג שלי, והוא נראה כזה פודינגי, כולו מקושט ומוגזם, ואת האמת הוא די חמוד, אני אוהבת את זה ככה. זה בעיקרון היה ממש ממש כיף להכין את זה, הערכה הזאת היא ממש ממש כיפית, אני ממש ממליצה עליה. ובוא ניתם, אני מקווה שזה טעים, לפחות. איפה הצלחת שלי?
אז בוא נטעם, היא תדאג עם ה... אני אטעם את הפודינג, ואז אני אטעם את כל השאר. פודינג. דווקא לא רע. מגישים שזה פודינג אבקתי כזה, אבל בעדינות, זה מאוד מאוד מתוק, אבל לא רע בכלל. בוא נטעם את המיקן. מזכיר כמו ריבת תפוזים, זה הכל. והדבדבן לקינוח. בוא אליי. הנה, הדבדבן שלי. מהדבדבן לא כל כך התלהבתי. הוא כאילו ממש איסתי ודאיסתי כזה. עכשיו, בוא ניתם את הקרם שהכנתי. דווקא הקרם לא רע. בעיקרון זה לא רע, זה מתוק. נראה לי שתהנו מזה. יש לזה טעם מלאכותי כי תכלה זה עשו מאבקה כזה. אבל בעיקרון זה לא רע בכלל. וכי חברים, אני מקווה שנהניתם מהסרטון ערכת ממתק. תודה רבה שצפיתם. אם אתם רוצים לראות עוד סרטוני ערכות, ודאי יש המון בערוץ שלי. פשוט תרשמו ותהיו מותקנים לערכות החדשות שיש כאן ביפן. וזהו, רוצים לשמור איתי קשר? זה גם אפשרי. כל הקישורים למטה. ערכת ממתק של תומאס. יש כתוב פה מוקו מוקו תומאס. תומאס אנד פרנדס מחברת הארט. וואו. אז תומאס מאוד מאוד פופולרי ביפן. כל הילדים מתים על תומאס. אחד הסדרות או דמות מאוד מאוד אהובה עליהם. בעיקרון ילדים ביפן, במיוחד בנים, אוהבים רכבות מאוד. אז הם בקטע של הרכבות. אז עשו ערכת ממתק, שאני דווקא מתרגשת להראות לכם. אז ככה זה נראה.